עכשיו נלמד יישום של רצפים שכנראה לא יהיו טבעיים בהתחלה. אבל במשך הזמן נראו יותר ברורים, ונקווה שזה יגרום לכם להעריך את היופי של המתמטיקה. ועכשיו תדעו גם למה. כשאנחנו בוחרים, אין בחירות K-רצפים. לזה נקרא המקדם הבינומי, בגלל שאנחנו הולכים ללמוד את כלל הבינום. לפני שנדון מכלל הבינום, נבין את המוטיבציה למה זה בכלל מעניין. רק נמחק את זה, נחליף צבעים. אם היינו צריכים להכפיל, נחשוב על משהו. ניקח כמה חזקות שונות של הבינום, בינום זה פולינום עם שני איברים. A ועוד B, ובכן, A ועוד B בחזקת 0, זה שווה ל-1, כן? כל דבר בחזקת 0 שווה ל-1. A ועוד B בחזקת 1 שווה ל-A ועוד B. A ועוד B בריבוע, זה שווה, אם לא התאמנתם, בכפל מקוצר, זה יהיה מפתה להגיד A בריבוע ועוד B בריבוע, אבל אתם צריכים לתקן את עצמכם מהר, לתת לעצמכם מכה איפשהו אם זה מה שעשיתם. בגלל שזה A ועוד B כפול A ועוד B. ועכשיו אנחנו יכולים להשתמש בחוק הפילוג, או אם למדתם את זה באלגברה, תשתמשו בקודם חיצוניים ואחר כך פנימיים. זה שווה ל-A כפול A ועוד B, ועוד B כפול A ועוד B. מה ששווה ל-A בריבוע ועוד AB, ועוד BA ועוד B בריבוע. וזה שווה ל-A בריבוע ועוד פעמיים AB, ועוד B בריבוע. וזאת צריכה להיות למעשה חזרה עבורכם. ועכשיו זה נהיה מעניין יותר. באו, רק נסמן את זה בעיגול בשביל שנזכור, זה A ועוד B בריבוע, למה שווה A ועוד B בשלישית. ועכשיו זה מתחיל להיות מסובך. זה שווה ל-A ועוד B כפול A ועוד B כפול A ועוד B. עוד דרך אחרת לראות זאת, זה A ועוד B בריבוע כפול A ועוד B. זאת החזקה השלישית, וזה היה A ועוד B בריבוע. ואם נכפול את זה ב-A ועוד B, נקבל A ועוד B בשלישית. נחשב, נכפול את זה ב-A ועוד B. נתחיל בלכפול הכל ב-B. זה B, נעשה זאת בצבע אחר. אוקיי, A בריבוע כפול B. זה A בריבוע כפול B. ועכשיו נחשב פעמיים AB כפול B ועוד פעמיים A כפול B בריבוע. פעמיים AB כפול B ועכשיו נחבר לזה B בשלישית. יש לנו עכשיו A כפול A, ובכן זה A בשלישית, A כפול A בריבוע זה A בשלישית. אף אחד מהאיברים לא מתאים, אז נשים את זה בטור אחר. A כפול פעמיים AB זה שווה לפעמיים A בריבוע כפול B. נשים את זה בחוץ, פעמיים A בריבוע כפול B, ועכשיו A כפול B בריבוע, ועוד A כפול B בריבוע, ועכשיו נחבר את כל האיברים, וזה חוק הפילוג. הכפלנו ב-A את כל האיברים פה, ואז חיברנו ל-B כפול כל האיברים. אם נחבר את הכל, ננסה לעשות את זה מסודר, נראה. נרשום את A בשלישית קודם, A בשלישית, למעשה יש לנו כבר את זה. פעמיים A בריבוע כפול B, יכולנו לכתוב את זה פה. פעמיים A בריבוע כפול B, בגלל שהיה לנו A בריבוע כפול B כאן. רק כתבנו מחדש את פעמיים A בריבוע כפול B. יש לנו A בשלישית ועוד פעמיים A בריבוע כפול B ועוד A בריבוע כפול B, זה 3 כפול A בריבוע B, ועכשיו פעמיים A כפול B בריבוע ועוד A כפול B בריבוע, זה 3 פעמים A כפול B בריבוע ועוד B בשלישית. כמו שאתם רואים, יש המון איברים בחזקת 3. אנחנו יכולים, אם היינו זמן, היינו יכולים לחשב A ועוד B ברביעית, או A ועוד B בחזקת 10. אבל כמו שאתם יכולים לדמיין, זה ייקח כל היום. תחשבו כמה זה היה עוזר אם הייתה דרך לחשב בינום בחזקה שרירותית כלשהי. ופה כלל הבינום נכנס לתמונה. בסרטון הזה נראה מהו כלל הבינום. נראה איך ליישם אותו, אנחנו נראה שיטה שתגרום לכם לראות כמו גאונים. ובתקווה שבסרטון הבא נראה למה כלל הבינום למעשה כולל גם רצפים. למה למעשה זה כולל בכלל את המקדם הבינומי?
אז מהו כלל הבינום? נמחוק את כל זה, ואתם יכולים לבדוק שהכלל עובד לבינום שכבר חישבנו עד A ועוד B בשלישית. אתם יכולים גם לפתח את A ועוד B ברביעית, אם אתם רוצים להניש את עצמכם. אוקיי, בואו נראה, ננקה את התמונה, נחליף צבעים. כלל הבינום אומר לנו ש-A ועוד B בחזקת N כלשהי, שווה ל, וכנראה זה יראה קצת מסובך בהתחלה, אבל אנחנו נראה כמה דוגמאות, ואתם תראו שזה לא ככה. שווה 0, זה שווה לסכום מ-K שווה 0, עד K שווה ל-N. ה-N הזה הוא אותו N כמו זה. כל איבר הוא N בחירות K. אנחנו נקדם את K מ-0 עד N, של X בחזקת N פחות K, כפול y בחזקת k. נכון שזה נראה מסובך, אבל אחרי כמה דוגמאות זה בטח יראה הרבה יותר הגיוני וקל. בהינתן, סליחה, זה בטעות העתקנו את זה למטה. זה צריך להיות a בחזקת n פחות k, וזה צריך להיות b. מה שכתבנו קודם היה x ועוד y בחזקת n. אם נתנו לנו a ועוד b, n בחירות k כפול כל איבר, a בחזקת n פחות k כפול b בחזקת k. בואו ניישם את זה. מספר דוגמאות. אנחנו יכולים אפילו לשנות את שמות המשתנים אם אנחנו רוצים להראות שהם לא חייבים להיות A ו-B. יכול להיות כל דבר, עוזי וצילה. למה שווים A ועוד B? בואו נראה דוגמה. דוגמה שהיא יחסית קשה. A ועוד B בחזקת 4. לפי כלל הבינום, האיבר הראשון יהיה... למה שווה N קודם כל? הוא שווה ל-4 במקרה הזה. בואו נמלא את כל המספרים קודם. מ-K שווה ל-0 עד 4 של 4 בחירות K. בגלל ש-K זה מה שאנחנו מקדמים. A בחזקת 4 פחות K, B בחזקת K. רק החלפנו את N לתוך הגדרת הכלל של הבינום. ולמה זה שווה? זה שווה, באיבר הראשון, K שווה ל-0 וזה 4 מעל 0. מתוך ארבעה הדברים אנחנו נבחר 0, ובסרטון הבא אנחנו נראה למה זה עובד. של A בחזקת 4 פחות K, וזה A בחזקת 4, B בחזקת 0, B שווה ל-1, ואנחנו יכולים להתעלם ממנו. מה האיבר הבא? זה יהיה 4 מעל 1, ועכשיו K שווה ל-1, 4 פחות 1 שווה ל-3, A בחזקת 3, ושוב K שווה ל-1, זהו איבר ה-0. וזה האיבר הראשון, b בחזקת 1, ועוד, כמו שאתם רואים, כל איבר שאנחנו מתקדמים, האיבר a פוחת. בהתחלה החזקה היא n, או 4 במקרה הזה, ובכל איבר זה פוחת ב-1. והאיבר השני, האיבר b, זה מתחיל בחזקת 0, כלומר שווה ל-1, וזה למה אתם לא רואים אותו. ובכל איבר הוא גדל, ובאיבר הבא אתם בטח רואים כבר את הדפוס. זה יהיה 4 מעל 2, A בריבוע, B בריבוע, ועוד 4 מעל 3, A כפול B בשלישית, ועוד 4 מעל 4. עכשיו זה יהיה A בחזקת 0, אז זה 1, B בחזקת 4, ולמעשה סיימנו. ברגע שנבין למה שווים המקדמים הבינומים, מכאן הם הגיעו מכלל הבינום. ואנחנו זוכרים איך לחשב את זה, נכון? בכלליות, ובתקווה שאתם יודעים זאת אינטיוטיבית. אתם לא אמורים לשנן את זה בעל פה. N מעל K קומבינציות שווה ל-N עצרת חלקי K עצרת כפול N פחות K עצרת. אז במקרה שלנו, למה שווה 4 מעל 0? זה שווה, זה בטח נראה די בזבוז זמן עכשיו, למרות שזה פחות בזבוז זמן להכפיל, אבל אנחנו נראה טריק שידהים אתכם. זה שווה ל-4 עצרת חלקי 0 עצרת כפול 4 עצרת. 4 פחות 0 זה 4, A בחזקת 4 ועוד. 4 עצרת חלקי 1 עצרת כפול 3 עצרת חלקי, כן, 4 עצרת חלקי 1 עצרת כפול 3 עצרת. 4 פחות 1 זה 3 עצרת, A בחזקת 3 ועוד B. זה כנראה נהיה די מעייף, אבל זה טוב לעבור בשלמות על הכל. בעיה אחת שלמה,
ועוד 4 מעל 2. 4 עצרת חלקי 2 עצרת כפול 2 עצרת. 4 פחות 2 זה 2. A בריבוע, B בריבוע, ועוד 4 מעל 3 זה 4 עצרת חלקי 3 עצרת. 4 פחות 3 זה 1 עצרת. A כפול B בשלישית. ועוד 4 מעל 4 זה 4 עצרת חלקי 4 עצרת כפול 0 עצרת b בחזקת 4. שימו לב שהמקדם הזה הוא כמו המקדם הזה. המקדם הזה הוא כמו המקדם הזה. ויש את המקדם באמצע פה. בואו נחשב אותם. נחליף צבעים. 0 עצרת למקרה שלא ידעתם זה בהגדרה שווה ל-1. מה שלא בדיוק אינטיוטיבי בגלל ש-1 עצרת הוא גם 1. אבל זה משהו שאתם צריכים לדעת. 4 עצרת חלקי 0 עצרת כפול 4 עצרת זה למעשה שווה ל-1. והאיבר הראשון הוא פשוט A בחזקת 4. זה 4 כפול 3 כפול 2 כפול 1 חלקי 3 כפול 2 כפול 1. וזה שווה ל-4. אז יש לנו 4A בשלישית כפול B ועוד 4 עצרת זה 4 כפול 3 כפול 2 כפול 1. זה 24. נכון? חלקי למה שווה 2 עצרת זה פשוט 2, ו2 כפול 2 שווה ל-4, אז 24 חלקי 4 שווה ל-6, 6a בריבוע ועוד b בריבוע, ועוד 4, האיבר הזה, שווה לאיבר הזה. ה-1 עצרת וה-3 עצרת רק התחלפו, ואתם אולי תרצו לחשוב על זה מספר שניות, בשביל להבין את זה. זה אמור להיות הגיוני. זה הולך להיות 4ab בשלישית. וזה די הגיוני, בגלל שזה היה יכול להיות פשוט A ועוד B, A ועוד B ו-B ועוד A זה בדיוק אותו דבר, אז זה די הגיוני שתהיה סימטריה. שיש לנו 4AB בשלישית וגם 4A בשלישית, B. תתעלמו אם אתם חושבים שזה מסובך. אם אתם מוצאים את זה כהשראה, מה טוב. ועכשיו האיבר האחרון, 4 עצרת, האיבר הזה הוא כמו האיבר הזה, וכבר חישבנו שזה שווה ל-1 ועוד B ברביעית. והייתה לנו פה סימטריה, המקדמים הם 1, 4, 6, 4, 1. ואנחנו נראה בסרטון מאוחר יותר, שאלה למעשה הערכים של משולש פסקל, שהיא עוד אבן דרך במתמטיקה. בכל מקרה, זה הייתה ההתחלה של כלל הבינום, ועברו כבר 12 דקות. אז נבצע דוגמאות נוספות בסרטון הבא. נתראות בקרוב.